שלום לכם, ערוץ 20 כאן בצפת, אנחנו כאן בגלריות היפות, במדרחוב של צפת, ואיתי כבר בכבוד גדול ושמחה גדול נמצא, כבוד ראש העיר של צפת, שוקי יוחנה, מה שלומך? מה שלומך עודד? ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים, תשמע, אני מודה שאני אוהב את צפת. יש לי כבר... לא רק אתה. לא רק אני. כולם, כל מדינת ישראל. נכון. והתיירים מחול, שלצערי במצב הזה הם לא נמצאים כאן. אין תיירים. ואני רוצה להגיד לך, עודד, שאנחנו נמצאים בעיר שאין עוד כמוה בעולם. אני מודה. אין, אין עיר כמוה בעולם. אני אפילו כל שנה נופש עם הילדים כאן בצפת, זה הפך להיות הקלאב מד שלנו, מה שנקרא, להבדיל אחרי הבדלות. זה קלאב מד, תרתי משמע בכל עניין. יש פה יופי וקדושה, יש פה משהו גם שמזכיר את ירושלים, יש פה מסעדות נדרות, יש פה הכל. אני רוצה רק לומר לך שאני פה נמצא במדרחוב הזה, שכבר הייתי פה עשרות פעמים, ומעולם, מעולם לא ראיתי אותו ככה שומם. עודד, תראה, אנחנו בעיר צפת עלינו על דרך המלך, מבחינה תרבותית, מבחינה תיירותית, עד הגעת הקורונה. יש לנו פה את פסטיבל הלדינו הראשון נכון, שעשינו. נכון, הייתי, הייתי. פסטיבל הקלייזמרים, פסטיבל הייתי. סליחות, ויש לנו פה בחגים, ויש פה את יוני, יולי, אוגוסט, ספטמבר. חגיגה. העיר פה מפוצצת. פורחת. פורחת. והנה באה לנו נגיף הקורונה, והביא אותנו למצב, כפי שאתה רואה פה, הכל סגור. ואני בא ואומר עודד, למדינת ישראל, לשר התיירות, לראש הממשלה, לכולם, תתעוררו. הם חייבים לבוא ולסייע לעיר צפת. כמו שידעתם, לסייע לדבריה, לירושלים ולערים אחרות, זאת עיר תיירות ראשונה במעלה. בואו לסייע לעיר. הייתי לפני שבועיים בוועדת הפנים של הכנסת, והסברנו, והם קיבלו את עמדתנו, נתנו נתונים, עלינו בהבטלה, עסקים סגורים, אנחנו חיים פה על תיירות חוץ, ולצערי לא באים תיירים. אנחנו צריכים עכשיו, פטור מארנונה, פטורים שמשרד הפנים יכולים לתת, ודברים יצירתיים. אני עשיתי את המרב, עשינו סיור וירטואלי, השקענו מהעירייה מאות אלפי שקלים שאין לנו, כדי לנסות לעורר בדרך יצירתית שונה את ההגעה של התיירים. אבל לצערי כרגע אין פתרון אחר. רגע, אבל השאלה הבאה אומרת, אנחנו נעזור. אז אתה אומר, פתור מהרנונה, הבנו, כי בוא נאמר זה עובר. מה הלאה? מה אפשר לעשות? אפשר לקחת את הדין אנשים בכוח, אז אם בואו תלכו שאתה תלו בצפת, גם אם אתם לא רוצים. עודד, אי אפשר להביא בכוח, אבל בינתיים, תנו שיפוי לעיר. אנחנו עיר שזקוקה לכל עזרה. אני, עוד הפעם, אנחנו לא בחיינים, או כמו אני בפתח שדורש מים. ממש לא. אנחנו עיר נפלאה, אני יודע לעשות את הדברים, והעיר בתנופה. כרגע יש פה משבר, אנחנו מבינים שהמשבר הוא עולמי, הוא ארצי. פה צריך להיכנס מקבלי ההחלטות, ולתת מענה לעיר. סכום כספי להעביר לצפת. הסכום כספי, לתת להם את האוויר לנשימה. את האוויר לנשימה. אנחנו כרשות לא, אין לנו, קודם כל זה לא חוקי, ושניים אין לנו את היכולת לתת מעבר לשלושה חודשים. מה, לכל בעלי החנויות פה לגבי... לכל בעלי החנויות כאן, הגלריות בעיר ובעיר למעלה. צפת זאת עיר תיירות. התושבים והאזרחים במדינה, אנחנו עושים הכל להביא לכאן תיירות פנים. באים, זה לא מספיק. אנחנו חיים כאן על תיירות חוץ. וזאת ההזדמנות. הרשות כאן, שאני עומד בראשה, היא חלק בלתי נפרד מהאנשים שנמצאים כאן. אנחנו גדלנו כאן. אני דורות בעיר. דורות בעיר הזאת. דור מ-1600 ומשהו סבא של הסבא. באמת? כאן מהעיר צפת. נולדת פה? נולדתי, ואני קראו על שם אח של אבי, שנהרג לא רחוק מכאן, בשחרור העיר ב-1948. ואני אומר לך, אנחנו יודעים מה זאת צפת. צפת נושמת לנו בעורקים. אבל זה הזמן לבוא בנקודת ההתערבות של מי שצריך. לא יכול להיות שאני מבקש משר התיירות להגיע לצפת. שר התיירות הקודם היה פה 6 פעמים בשנה אחת. תגיע לצפת. יריב לוין. יריב לוין. תגיע לצפת אסף זמיר, תבוא תסייע, תקבע איתנו פגישת עבודה, תראה מה אתה יכול לקדם את התיירות בעיר צפת. זה התפקיד שלך. אנחנו מבקשים את הסיוע. אנחנו לא יוצאים להפגנות ועושים את הדברים שנעשים במקומות אחרים. אבל זה הזמן.
סן זמיר הגיע, ויגיד לך, תשמע, צריך לעשות פה הכל כדי להציל את העיר. בסוף יבוא השורה התחתונה של התכלס, להגיד לך, אוקיי, מה אתה רוצה? אתה רוצה כסף, אתה רוצה... אנחנו רוצים, עודד, אנחנו רוצים פטורים איפה שצריך, אנחנו רוצים פה פסטיבלים כאלה ואחרים כדי שיביאו צפתים. אבל הפסטיבל הזה, יגידו לך, אתה לא יכול להוציא אותו. בלי צופים, יש גם את זה, כמו שעשו צפה, או מה שאתה זוכר בלילות, אותו דבר, זה מושך צפת. פסטיבלים שיהיו עם זום... כן, ויהיה פה גם פרסום לעיר, ותהליכים. תיכנסו איתנו מתחת לאנוקה, בוא נסחוב אותה ביחד. שמע, אני מסכים איתך. מה, ברגע הראשון של הקורונה זה קרה, לא היה פה איזה רגע של גל, לא היה פה איזה תהליך מסוים. ממש לא. מ-9 במרץ עד היום, מסך ירד עד עצם היום הזה ללא שום שינוי. ואני רוצה להגיד לך, עודד, שאני כאן בכל תקופת, גם בגל הראשון, גם בגל השני. ובין הגלים, והעיר צפת, כמות המאומתים והתחלואה, מה זה נמוך? ואנחנו עיר מאוד קשה, יש פה הכל, עיר מדהימה. אין פה הרבה חולים. אין פה הרבה חולים. באזור ה-40 ומשהו, אחרי שהורדנו את אלה שהורדנו. אז 40 בכל העיר, כמה תושבים יש בעיר? 40 אלף. אז אפילו לא 0.00. זה כלום, יש פה תושבים מדהימים, ממושמעים, ושומרים, גם בבתי כנסת, גם בעיר עתיקה, גם בכל מקומות. וזה התוצאה. אבל אנחנו אומרים, בואו, תעזרו לעיר. זה הזמן. נכון. זאת נקוד, תמיד יש נקודת התערבות במקומות האלה. וזאת נקודת ההתערבות. כמה מובטלים יש בדרך כלל בצפת לפני הקורונה? לפני הקורונה היה 9%. היום אנחנו 34%. וואו. וזה נתונים שהצגתי אותם רק וחצי. לפני שבוע. הצגתי אותם רק לפני שבוע בוועדת הפנים של הכנסת. הצגתי את הדברים שמגיע לצפת ממשרד התיירות, שפתאום לא מגיעים. אנחנו לא מבינים את זה. כאן צריך פה נקודת התערבות ולסייע לעיר צפת. זה בתיירות, זה בעוד פרויקטים כאלה ואחרים. אני חושב שהנקודות צריכות ללכת לפריפריה. עם כל הכבוד למקודות במרכז, לעיר כמו צפת זה חשוב. זה לא ספק. אתה זוכר את תקופה כזאת? לא, אין לך, אין דבר כזה. לא מלחמות, לא דברים, שום דבר לא משתווה לקטסטרופה. תשמע, זה לא, תשמע, אתה שם לב גם שאתה... החמור עודד, שאתה לא רואה את הקצה. אתה לא יודע מתי זה ייגמר. זה לא יומיים, שחודש, חודשיים. תשמע, יכול להיות מצב שאנחנו ניפגש פה בקיץ הבא, ואנחנו נהיה באותו מצב. חס ושלום. איך אתה מצפה שהחבר'ה האלה יחיו? הם צריכים להביא לחם הביתה. עכשיו תוכנית. באים אליך בטענות? קודם כל, אחריות תמיד שלי. אני בא מהצבא. האחריות תמיד שלי, גם אם אני, זה לא קשור אליי, גם אם אני לא יכול עכשיו להביא מטוס של אל על עם תיירים מארצות הברית. אחריות תמיד שלי. ואני אעשה את הכל... מה אומרים לך? אתה נגיף עליך? מה אומרים לך? תביא תיירים מחול. בוא, אנשים מבינים את המצב. אני תומך פה בתושבים שלי. אני בשביל התושבים שלי, ואני אעשה הכל, הכל, כדי שיבואו ויתנו את המענה שדרוש. אי אפשר לראות גן סגור. תסתכל. אי אפשר לראות את המצב הזה. זה מקום שבזמן הזה, אנחנו היינו צריכים להיות שבוע שעבר, בתקופה של פסטיבל הלדינו, עם גיא זוארץ, יסמין לוי וכו', והיו עוברים פה, לא היה פה סיכה להכניס. וחודש הבא אמור להתקיים פסטיבל הקלייזמרים, ה-33. גם סיכה לא היה אפשר להכניס. ואחרי זה פסטיבל הסליחות, במשך 4-5 שבועות, עם הופעות, עם סיורים. זה אנחנו עושים כדי להגביר את התיירות, ומשיכת התושבים, או של בכלל, תיירים לעיר צפת. בתי המלון, אנחנו כרגע קיבלנו הבעת אמון. מלון דן רכש פה מלון, ומלונות דן, ומלונות איסרוטל רכשו פה מלון. באמת? בוודאי. עכשיו? כן, לפני חצי שנה. וכרגע אנחנו יוצאים לשיווק של עוד 400 חדרים. אנחנו עיר תיירות. תנו את המענה לעיר צפת. זאת ההזדמנות, זאת נקודת ההתערבות שלכם. טוב, בוא נתפלל שכמו שאתה אומר היא קורה, כי באמת אתה מדבר ואני רואה את האנשים, עבר פה איזה בן אדם אחד לאיזה שעה, באמת ריק, במקום שצריך להיות מפוצץ. ובצד אחד אני אומר, איך אומרים, כנראה שיש פה איזה תהליך, אבל עצוב בלב לראות את זה.
את העיר הכי, אולי הכי יפה בארץ. הכי יפה, לא, לא אולי. הכי יפה בארץ, הכי מדהימה בארץ. יש פה אתרים ואטרקציות תיירותיות מדהימות, אני מזמין פה את כולם לבוא ולהיות כאן, לשמור רק על ההנחיות. ואני מזמין כאן את כולם, יש פה מה לעשות, יש פה מה לראות. אולי נתחיל עם התיירות פנים, ונגיד לחברים, תשמעו, בשל המצב, בשל התקופה, בואו נוריד מחירים, בואו ניתן לכם בתי מלון בחצי מחיר. הורידו. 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 הורידו, לא... תשמע, בכל דבר לא לוקחים את אותם מחירים, אתה יודע את זה, כי משתדלים ומסיים, ואנחנו עושים הכל כדי לפתוח את הרחובות, אנחנו הולכים פה לפרויקטים תשתיתיים מטורפים, אין ברחוב ירושלים שזה הרחוב המרכזי, אין בעיר העתיקה, עושים פה דברים מדהימים בעיר, העיר בתנופה, 4 חודשים האלה, מאוד קשים. ואנחנו רוצים כאן שיהיה פה את ההתערבות מצד אחד, אנחנו מזמינים את כל תושבי ישראל. בואו נזמין אותם, חבר'ה, צפת מחכה לכם. אין עיר כזאת בארץ. במקום לנסוע לאיזה מקום באיטליה שם ככה, כבר אי אפשר. בואו לצפת. אני אומר, לא גוש העיר. הייתי פה 10 פעמים. העיר, אני אומר, זה עניין אמיתי. מבין השלוש הכי יפות בארץ, אם לא הכי שבהן, באמת כדאי לכם להיות, זאת הזדמנות לבקר בה, ליהנות בה. אין פה רגע דל. ואם אתם פה תגיעו, אף אחד לא יכאב ולא יכעס, וכמובן, שאני מקווה שתקבלו גם מחירים אחרים, כי בכל זאת המחירים היום הרבה יותר נחמדים לתושבים, כן. מאשר בשנים שהיה פה מלא ומפוצץ. ברור, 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 אין ספק, ויש פה אנשים טובים, גם בעלי הגלריות, גם הצפתים, הם אמיתיים, הם לא משחקים משחקים, חשוב להם, כולם פה, העיר זורמת בעורקים שלהם. מה איתך, איך אתה בחיים? ספר קצת משהו אישי, איך אתה עובד בתקופה הזאת? אני משתדל, סביב השעון, ואני בא מהצבא, אז אני רגיל לזה. אנחנו סביב השעון כדי לשמור בקשר רצוף עם התושבים, בכל מדיה אפשרית, בתקופת הקורונה. אבל קשה בקטע האישי? בסדר, אני רגיל לדברים קשים. אני, מה שחשוב, שאנחנו מחזיקים את הראש מעל המים. ברוך השם. יש פה תושבים נפלאים, חמים מאוד. איך המשפחה האישית שלך בזה? בסדר, גם. הילדים בסדר? הכל בסדר. עוברים את זה בשלום? זאת אומרת, אתה לא נואש, אתה רואה את הכל בסדר. פעם, אין אבל סיכוי. אבל צריך, מה שנקרא, במקום הזאת, לעשות את ההשתדלות. צריך כאן, בוא, מי שמכיר אותי, אנחנו לא נוותר. ברור. אנחנו נמשיך לקדם ממה שאין לנו. אבל פה צריך התערבות. זה הקל הממשלה, כל הממשלה מתבקשת ממש לקחת את צפת למקום הראשון, ולעשות הכל כדי להפוך את העיר הזאת ולהחזיר אותה למה שהיא הייתה. תודה רבה, כבוד העיר, כבוד ראש העיר. תודה רבה לך. שוקי אוחנה, היה לנו עונג גדול שהיית איתנו בערוץ 20. ותודה רבה לכם. אנחנו כבר חוזרים עם עוד הרבה הפתעות ואנשים מעניינים. אל תלכו לשום מקום. מיד חוזרים. ערוץ 20, אתם איתנו כאן בצפת, בעיר העתיקה המקסימה הזו. אנחנו כאן ככה במעיד רחוב, פוגשים אנשים, והם מדברים על המצב, ואיתי מוטי, מה שלומך מוטי? אהלן, ברוך השם. טוב, אם אתה נמצא כאן ואתה מוכר כאן במעיד הרחוב המקסים הזה, גם אתה עצוב כמוני לראות שהכל פה סגור ועצוב וריק. ברור, אנחנו כבר מתחילת מרץ, כבר סגורים. היום במקרה פתחתי בשביל הכתבה. כן. ואנחנו לא יודעים עד מתי זה יסתיים גם, אין לנו צפי לזה. מה אתה מוכר פה? אני אומן שעושה צילומים, ואני דור שני, אני ממשיך דרך של אבא שלי, זיכרונו לברכה. שנים אתם פה בצפת, באותו עסק. מ-1973 העסק שלנו פה פעיל. ועד היום ברוך השם הכל בסדר. הכל בסדר, חוץ מתחילת מרץ, שהכל לא בסדר כבר. הכל ממש... ריק לגמרי. נעצר לגמרי. נעצר. ומה זה אומר בפועל בחיים שלך? מה זה אומר שאתה צריך... שאני צריך להביא את האוכל לילדים שלי ועכשיו קשה לי. אנחנו כמעט כבר לפני קריסה. מה, כאילו אין לך... החנות כבר לא מכניסה שקל. לא מכניסה שקל מתחילת מרץ. ויש הוצאות? יש הרבה הוצאות. תתן לי דוגמה של הוצאות של חנות כזאת. של ארנונות, יש אנשים עם שכירויות, חשמל, הכל, הכל, הכל מסביב. ומה, ואתה רואה את כל השכנים, את כל הקולגות שלך, מה הם עושים? כולם באותו מצב שלנו. אין הבדל. אין הבדל. אין אחד פה שמשמע, אבל אני מצליח, אני כן מוכר. שום דבר, אין דבר כזה. גדול כקטן, כולם... כולנו באותו סירה. ראית פעם דבר כזה? היה לכם פעם לא. דבר כזה? לא, היה לנו מלחמות, מלחמת לבנון השנייה וזה, זה חודש, חודשיים. וגם אז לא היה ככה? גם אז לא היה ככה. לא היה קצת פחות, אבל לא אפס. כן.
זה עבר אחרי חודש, חודשיים, ואחרי תמיד מלחמות מגיעים תיירים יותר. וזה מאזן את זה. מאזן קצת, כן. עכשיו, אתם עובדים רק על תיירים? רק על תיירים, ועובדים על הרוב על תיירות חוץ. אז מה, תגידו לך במשלה, טוב, מה אתה רוצה? הכל סגור, אין תיירים, אנחנו. אתה יודע, יש פה נגיף, תגידו לך, זה עצור. אז בוא נסגור פה את כל הגלריות, ונראה מה יקרה עם צפת. אם אין בצפת את הגלריות, אין מה שיחזיק את העיר בצפת. זאת אומרת, זה חלק מהמציביון של צפת. ברור. ומה היית רוצה שיעשו? מה היית רוצה שיעשו? שהממשלה תעזור לנו, שמישהו ישמע אותנו. ושמעו אתכם, מוכר, אנחנו איתכם. מה אתם רוצים בפועל? רוצים עזרה. כלכלית. ברור. לכל חנות וחנות. כן. לבדוק מה ההוצאות, מה היה עד עכשיו, ואת החודשים שלא הרווחת להחזיר לך בכסף. להחזיר, נכון. אין ברירה אחרת. כן. אם זה לא יקרה, אתה אומר, את המצב... אם זה לא יקרה, אנחנו פשוט מאוד כולם נקרוס פה, והרחוב הזה ייסגר. ויש פה בתי כנסת מאוד עתיקים, של מאות שנים, וזה מה שמביא גם את התיירות לצפת. ואם המצב הזה ימשיך, כולם יסגרו פה, ואין פה, לא יהיה פה מה לעשות בצפת. אתה נשוי? אני נשוי עם שתי ילדים. ואיך זה משפיע על המשפחה? משפיע מאוד קשה. תן לי לדוגמאות. משפיע בכל החיים. הילד שלי מבקש ממני משהו עכשיו, אין לי איך להביא לו את זה. ואשתך עובדת? אשתי עובדת במשרה קטנה. בצפת? בצפת. זה לא מספיק לקחת את המשפחה? לא מספיק. בכלל לא מספיק. תשמע, זה קורה בהרבה מקומות, ואני כאילו מראיין כבר הרבה אנשים, והרבה אנשים מתלוננים הייתי גם בשווקים, והכל לא נסגר לגמרי, אבל בטח ירד ב-70-80 אחוז. לא, אצלנו, לפחות אם היה לנו את ה-20-30 אחוז, היה לי גם מה להביא קצת אוכל לבית, אבל במקרה שלנו זה אפס. ממש 100 אחוז. 100 אחוז. בן אדם לא עובר פה. לא. 3 חודשים, שקל לא נכנס. זה קצת יותר משלושה חודשים. 4 חודשים. כמעט 5 חודשים. וחשבתם אולי להחליף מקצוע, לעבוד משהו אחר? אני לא יודע מה בגיל שלי אני יכול להחליף מקצוע. וכמה אתה? אני 43. ואולי לעשות בינתיים, לסגור את העסק ולעשות איזה משהו אחר בינתיים, עד יעבור זעם. אין אפשרויות ואין אופציות בצפת. מה זאת אומרת? בצפת זה רק תיירות? הרוב זה תיירות בצפת. זאת אומרת, כל העיר פה ברובה לא עובדת, את העמך. כמעט כן. גם העיר למעלה, שזה גם עסקים, כמעט ולא עובדים. כולם באותו מצב ללא יוצא מן הכלל. ברור. חשבתם לעשות הפגנה, ללכת לממשלה? עשינו הפגנה לפני שבוע. ומה היה שם? מה קרה עם זה? הצטרף ראש העיר ועוד אנשים, ואנחנו מחכים לראות מה יהיה. צריכים להזרים פה כסף מיידית. צריך להזרים כסף, וגם אני חושב אם הרחוב סגור ככה, צריך לוותר לנו על הארנונה. כן, אין טעם בזה, אתם שמשתם. אין טעם, העסק שלי סגור, העסק שלי סגור. על מה נשלם ארנונה? אגרות שילוט? לא יודע על מה. תגיד רגע, אם אתה עכשיו רוצה לתת ציון לממשלה על המצב הזה, על התקופה הזאת, איזה ציון אתה נותן לממשלה? אכזבה גדולה, מאוד מאוכזבים מהממשלה. עד כדי כך? עד כדי כך. אתה רואה שהם אשמים בזה? ברור. אם הם לא באים לעזור לנו, כל החיים אני משלם ביטוח לאומי, מס הכנסה, מע"מ, ואף אחד לא שאל אותי אם אני צריך עזרה. אבל היו כמה מענקים שהועברו ב-15 ביולי. זה לא מדגדג לנו בכלל. הגיעו המענקים, נכון, אבל זה לא עוזר בכלל. לא עוזר? לא עוזר. ועכשיו יש עוד איזה מענק שהם הולכים לחלק. בינתיים אנחנו לא שמענו כלום. אז כל מה שהגיע עד עכשיו, רק דגדג אתה אומר, לא עשה כלום? לא דגדג לנו. יש אנשים שזה לא הספיק להם אפילו לסחירויות שהם משלמים פה. ואת הארנונה שדחו, לא דחו לכם גם? עכשיו לא. אין שום פתרון כרגע, אתה אומר, באופק. כרגע אין שום פתרון, ואני רואה את המצב רק הולך ומחמיר. טוב, הנה המצלמה, רואים הרבה אנשים, מה אתה יכול? תגיד, תזעק את זעקתך, בוא נזעק אותה ביחד, שאולי, נזמין את האנשים קודם כל לצפת, התיירים הישראלים, התושבים של ארץ ישראל. שווה לכם לבוא לבקר בצפת, במקום היפה הזה, תעודדו אותנו, למה חבל על המקום הזה, שילך לאיבוד. וכמובן שעכשיו הרבה יותר כיף להיות בו, יש זמן, מקום ויש הנחות. הנחות, רק אנחנו צריכים לפתוח, שצריכים להביא את התיירים. אז הנחות, והממשלה כמובן, שתבואו לפה. והממשלה, תבואו, תראו אותנו, את המצוקה שלנו פה בצפת. שהדברים השתנו. תודה רבה לך, מוטי יקירי. תודה רבה לכם, ונקבל את טוב. תודה רבה לעומק הלב, אני רוצה לדבר עם עוד כמה אנשים שעובדים כאן במדרחוב. הנה, בואי שבי כאן איתנו. הנה, בבקשה.
הנה, הנה, חני, את איתנו? אני איתכם. אמרו חני, שמעתי חני, אז השתרשתי. שלום חני, כן, שלום. מה שלום חני? בסדר גמור. תספרי קודם בעצמך, מה המשפחה, נשואה, ילדים? אוקיי, אני חני בן פורת. כן. יש לי פה גלריה כבר 30 ומשהו שנה, די גדולה. שני הבנים שלי גם עובדים בגלריה. משהו משפחתי. מה מוכרים שם, מה מראים שם? הכל. יודאיקה, תכשיטים, ברונזה, ציורי שמן, אמנות. ועד הקורונה זה הייתה חגיגה גדולה. ועד הקורונה הייתה, כן, הייתה, היה יופי. חייתם בסדר, לא באתם בטענות. ברור, ברור. ומאז הקורונה, מה קרה? מאז הקורונה, כמובן, כמו שאתם רואים, תסתכלו, תצלם ותראה, הכל כאן סגור. לא, ראינו, אני יכול להעיד. אין פה בן אדם. אין אנשים. אנחנו היחידים כאן עבודה. יש כאן, השכירויות כאן באמת מאוד גבוהות, אז כמובן... אפשר לדעת כמה עולה פה השכירות שלך? אני לא שוכרת, אני מזכירה. ואני לא מקבלת שכירות, בגלל שאין לאף אחד לשלם שכירות. אז כמה עולה, כמה את מזכירה בדרך כלל שלך? מה זה משנה כרגע? לא. לא לטלוויזיה ולא לתקשורת, אבל כן, אני מקבלת שכירויות, וכרגע אני לא מקבלת שקל שכירות, כי אין לאף אחד מה לשלם, אתה מבין? ואת מבינה את האנשים האלה? אני מבינה, ועוד איך אני מבינה? ואז זה מין גלגל כזה, אני לא מקבלת שכירויות, אני גם לא, אין פרנסה כי אין תיירים. העיר העתיקה היא בנויה על תיירות, כי ההיסטוריה היהודית נמצאת כאן, זה עיר המקובלים, אנשים באים כאן לראות את בתי הכנסת העתיקים, הם באים לראות את האומנות, הם באים, והכל קורס פה, אין, השמיים סגורים, אין תיירים, הישראלים עדיין חוששים כנראה להגיע, כנראה שאם יגיעו הישראלים אז אנחנו נפתח, אבל כאן... אבל זה יותר תיירותי, כי זה באמת המורשת כאן. ואני לא יודעת מה להגיד לך, זה... את לא רואה את האופק. אני לא רואה את האופק, זה באמת העניין. ומה זה... עכשיו, מה שהממשלה עשייה זה אולי טוב ללחם וחלב של הבית, מה זה יעזור פה לעסקים? אני לא הבנתי בדיוק איך בדיוק אנשים מתכוונים פה לשלם שכירות, או לעסק, זה כלום. מה שפה מקבלים, זה באמת כמו שמוטי אמר, מדגדג פה... אולי קצת לחם וחלב הבית, אני לא יודע, דברים כאלה, אבל מעבר לזה, אתה יודע, ארנונות פה גבוהות, לא מבטלים פה את הארנונה, ההלוואות שקיבלנו, הם דחו לנו, כן, באמת דחו לנו, המשכנתאות, ההלוואות, הכל דחו עד סוף השנה, אבל משלמים ריבית דריבית, אז מה יהיה בעוד שנה? אני אצטרך כנראה למכור את הבית המדהים שבניתי, באמת. יש לך גם בית שלך בצפת? כן, הבית שכרגע בראש פינה. בראש פינה. ואת חוששת שצריך למכור אותו? כמעט בוודאות, אני לא חוששת. כן, דרך אחרת. אין דרך אחרת, מה אני עושה? התמלאנו בחובות, שיפצנו והשקענו את החיים שלנו כאן בגלריות. בוא תראה את הגלריה שלי, בדיוק לפני הקורונה. השקענו המון ושיפצנו ושדרגנו. ציפינו לשנה התיירות בין הטובות בשנים האחרונות. וזה מה שקרה, נפלה הקורונה וזה מה שקרה. מה את מצפה מהממשלה שתעשה? אני מצפה מהממשלה דבר ראשון, דבר ראשון באמת, שאם כבר מדברים על שהם מקפיאים לנו הלוואות, אז באמת, מה זה הריבית הריבית הזאת? מה זה הבושות האלה? הריבית, מה זה הריבית הריבית? את מקפיאה ריבית, לא רק ריבית שאת משלמת, ריבית דריבית, אוקיי? אז מה יהיה בעוד שנה? כשאני אצטרך להחזיר את ההלוואות? אבל הם מקווים שעוד שנה אתה תחזרי לעבודה. אני אחזור לעבודה, אבל אתה יודע באיזה סכומים מדובר, אתה... אני אחזור לה, אני לא יודעת, בינתיים הגלגל שלג זה הולך לגודל. אני לא יודע מה הסכומים. אין לי מה לספר פה סכומים, זה לא לעניין. אז הם גבוהים. מאוד. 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 זה קריסה כלכלית נוראית, באמת קריסה. אנשים פה, אוטוטו, יישארו ברחובות. זה מה שיהיה, זה אמת. זה לא סתם טוב דברים, זה דברים אמיתיים. מה היום בכל? אנשים ממש, זה מגיע לפת לחם. המצב מגיע לפת לחם. יש אנשים שאני מכירה שאין להם מה לאכול בבית, שאני מכירה אישית. המצב קטסטרופלי, תפסיקו עם השטויות האלה. אתם עוזרים לנו, אז תעזרו כמו שצריך. אין, מה, על מה לשלם ארנונה? תסתכל, הכל סגור פה. על מה משלמים ארנונה? אני כבר לא מדברת על השכירויות. על למה, אם כבר באים לעזור, למה באמת לא עוזרים? למה לא באמת נותנים סיוע לעסקים כמו שצריך לסייע? מה זה סיוע שאת חושבת שהוא נכון? איזה סיוע? מה הסיוע שאני חושבת שהוא נכון? תסתכלו על המחזורים, הם נותנים 10% מהמחזור. מה זה, איך אפשר להתגבר על זה בצורה כזאת? אז צריך 20%? 30%? לא, אני לא כלכלנית, אבל כן, לפחות. 30% לפחות. כי אפילו שאני פתחתי מיד איך שאפשרו לפתוח. אין לאנשים כסף לקנות. אז אולי עדיף לא לפתוח בכלל, נכון? ברור, הדלק שאני צריכה לשלם, המזגן שאני פותחת, ההוצאות שיש לי, הם לא, מה שאני אמכור כאן, הגרושים האלה, זה לא יחסר. אז למה אתם פותחים? אני פותחת כי אני, זה show must go on, you know? אני רוצה באמת להאמין
ש, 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 שזה לא נכון, שזה שקר, שבאמת זה משהו הזוי, זה לא אמור להישאר ככה. אפס הכנסות, זה לא יישאר ככה. אני מאוד, אני בן אדם אופטימי, מקווה, אני מנסה להחיות פה את כולם, אבל אנחנו מתייאשים, אפילו אני התייאשתי שאני בין הראשונים שפתח. הילדים, מה שלום הילדים? הבן שלי הלך להיות מלצר, הבן השני שלי ממשיך את הלימודים שלו בשמאות, כל אחד איכשהו בורחים, מה הם יעשו כאן? יבזבזו את הזמן, לא? ויש עצבות בבית? תקשיב, זה מחלחל. זה מחלחל. זה מחלחל, עם כמה שאתה אופטימי, ועם כל כמה שאתה בוטח ביקום, ועם כל המחשבות החיוביות, אתה רואה יום אחרי יום אחרי יום, אנחנו כבר 4 חודשים לא מתפרנסים. אפס הכנסות. אפס הכנסות. זה נורא והיום. אני לא יודע, אני יודע שזה קשה לשרוד ככה, ואני מקשיב לך, חני, ואני מודה לך שאת אומרת את זה, ומאמין לך, ויודע שהדברים באים מן הלב, ויוצאים מן הלב אל הלב של הצופים שלנו. אנחנו מאחלים לכם קודם כל שהדברים ישתנו. אנחנו נעשה הכל שצפת תחזור לעצמה. אם זה תלוי בערוץ 20, אנחנו נעשה את המיטב כדי שהדברים ישתנו. אנחנו מודים לכם מאוד, אני מקווה מאוד שבאמת זה יגיע לאוזניים הנכונות. אמן. ושבאמת יקשיבו לנו. אמן. יש פה אוכלוסייה שגם ככה קשה לה. אנחנו נעשה הכל, חני, ותודה רבה שאיתנו, תודה רבה מעומק הלב, שיהיה רק טוב. חוזרים אליכם, אל תלכו לשום מקום, אין לנו פה עוד אנשים מעניינים, מיד אחרי הפרסמות, חוזרים אליכם. אתם איתנו, ערוץ 20, שימו לב, הגעתי כאן לגלריה כנען, מרכז הקבלה של צפת, ואני רוצה לדבר כאן עכשיו עם אייל ריס, מנהל הקבלה של כנען, של כאן של הקבלה. בוא אליי, בוא. מרכז הקבלה של צפת, היי עודד. מה שלומך? מצוין, ברוך השם. איזה מקום, תסביר לי מה, איפה אנחנו? אנחנו נמצאים בבניין צפתי עתיק, חצר צפתית עתיקה, בניין ששופץ, והיום הוא הבית של מרכז הקבלה של צפת. יש שם גלריות אמנות, סדנאות יצירה, תליתות, אולמות מבקרים, מרכז מבקרים, סרטים, מדיות, ובעיקר כל השנה המון תיירים. השנה זה ריק קצת מתיירים. זה ריק מאוד, כמו שאתה רואה כרגע, גלריות כאן סגורות, גלריות אמנים סגורות לצערי, מרכז מבקרים כרגע ריק, ואנחנו מקבלים ימים יותר טובים. אנחנו נעשה הכל שזה יהיה מפוצץ כמו פעם. לא, ויותר. הרבה יותר עודד, כי אנחנו מאמינים, זה מרכז הקבלה שפת, כל ירידה היא צורך עלייה. הירידה הזאת כדי שאחר כך יהיה תהיה עלייה הרבה הרבה יותר גדולה. אולי אנחנו אומרים שקבלה זה משהו, קבלה זה משהו רוחני. כן. אנחנו מאמינים שבו שאתה אומר שהירידה הזאת יש בה איזה, יש בה איזה סיבה רוחנית שלא נבין אותה. נשים את זה, אתה יודע, אשתי אומרת, אשתי היא מרצה עולמית, מרצה בכל העולם, בשפות שונות, באנגלית, בספרדית. יש לה איזה say כזה באנגלית, היא אומרת, when you can't go out, go in. זה הזמן כך להתכנס פנימה, אבל גם לעשות. להתכנס פנימה זה לא חידלון ואי עשייה. ראיתי פה את ראש העיר מתראיין, את בעלי גלריות מתראיינים. זה זמן גם באמת, שוב, אני מצטער שכאן נשמע כמו כולם, אבל גם לממשלה לעשות, היא לבנות היום את התשתיות. היום זה זמן להכין תשתיות, אם ראינו בשנה שעברה, עוד 2019, ראינו הצלחה אדירה של תיירות נכנסת לישראל, כמו שאף פעם לא ראינו, דיבור על זה על 4 מיליון תיירים בשנה, אבל הזמן עכשיו זה לעשות את התשתיות. צפת כעיר פריפריאלית, אבל מבוססת תיירות, נמצאת הרבה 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 רחוק ומאחורי איפה שהיא באמת צריכה להיות. אם ראינו, משרד התיירות מפיק סרטונים מדהימים, קמפיין אדיר של תיירות שמבוסס על 2 cities, ירושלים ותל אביב, עכשיו זה הזמן להסיט ולהשקיע אל הגליל, כי צפת היא בירת הגליל וצריכה להיות גם בירת התיירות של הגליל, אבל היא צריכה להיות גם מוכרת ככזאת. אנחנו משתדלים כל השנה להביא תיירים מכל העולם למרכז הקבלה של צפת, הם קונים כאן בגלריות, הם מחיים כאן את התעשייה התיירותית, וזו ברכה, וזה נפלא, וזה מצליח בהרבה מאמץ. אבל צריכים כאמור גם את הממשלה איתנו. בהחלט. מה זה פה? בוא נראה מה זה פה. בוא נגיד לך מה יש. בוא נראה. כן. זה מאוד סמלי. עודד, אנחנו לא הזכרנו. היום, יום ההילולה של הארי הקדוש, גדול מקובלי צפת. היי באב. זה שהקבלה נמצאת היום בכל מקום, זה בזכות פועלם של אינדיבידואלים שחיו כאן, כמו הארי הקדוש, עשה מהפכה אדירה, הוריד פרדיגמה חדשה של הקבלה, והפיץ אותה בכל העולם. אז בצפת יש הרבה דברים נסתרים, כמו חוכמת הנסתר, חוכמת הקבלה, מתחת לאדמה. התשתיות שדיברנו עליהן, תראה מה יש פה, יש פה בור מים עתיק. כאן יש לנו הצצה אותנטית אל המאה ה-16 של צפת, עיר תחתית שנמצאת מתחתנו, מים. איך אומרים חז"ל? אין מים אלא חוכמה, חוכמת התורה נמשלה למים. וכאן יש מים עמוקים, שים לב, חצר עץ התאנה נקרא המתחם הזה. תראה את עץ התאנה היפה הזה שפילס פה דרך, תאמין לי שלעץ הזה היה הרבה יותר קשה מאשר לנו עכשיו. משך שנים, 120 שנה טיפס העץ, תראה
את היבלות שהוא פיתח פה. הוא גדל בצורה מאוד מיוחדת, אבל עלה מעלה מעלה והצליח לעלות למרות כל הקשיים. זה המסר שלנו. זה זמן להשקיע, לפעול ולעשות לעתיד הרבה יותר טוב. אופטימיות חייבים לשמר. אנחנו נערכנו כאן כלכלית באמת לא רע בכלל למצב הנוכחי. יודעים להתמודד איתו, קשה לנו כמו שקשה לכולם, אבל תמיד חושבים קדימה. זו השליחות שלנו, זה התפקיד שלנו, ולזה אנחנו נאמנים. אני מסכים איתך מאוד, בוא נעלה קצת למעלה ונראה עוד דברים. בטח. הלאה, בואו אחריך כבודו, קח אותנו, הנה, 25 שנים של קבלה. יש מיליונים של שנים של קבלה, אבל בצפת פה העסק הזה זה 25 שנים. גם בעולם התיירות מחפשים משהו אותנטי. אנחנו עובדים היום על מרכז מבקרים חדש ומשוכלל עם חומרים אותנטיים, הקבלה העתיקה והמסורתית יחד עם טכנולוגיה והייטק. הדברים משתלבים באופן הכי נפלא. אתה אומר קבלה, מה זאת אומרת? כל הסודות, כל הדברים שאנחנו לומדים בסוד, במקיע התורה? אז זהו, שבעבר זה היה נקרא תורת הסוד, עד לפני 700-800 שנים, לפני שהקבלה התגלתה בהתחלה בפרובנס, אחר כך בג'ירונה, בקטלוניה, בצפון ספרד, זה היה תורת הסוד. אבל כבר 770 שנה הקבלה נפוצה בכל קצווי תבל עם פרדיגמות חדשות של הארי הקדוש מהמאה ה-16, תורת החסידות. היום היא נמצאת בכל השפות, בכל מקום, כבר לא סודית יותר. ומותר ללמוד אותה ולהתעסק בה בלי שום בעיה. זה אפילו מצווה מן התורה. הדיבר הראשון בעשרת הדיברות, מה כתוב שם? נו, זה הדיבר שאומר אנוכי השם אלוקיך, צריך לדעת את האלוקות, את הדברים שהם ביסוד ב... אמונה צריך להוריד לשכל בהבנה. אני זוכר שבצעירותי אמרו לי חכה עם זה, תתחיל לפי הסדר, ש"ס, גמרא, אתה יודע, משניות, אל ישר תקפוץ לסוד, הרי לא סתם הרחיקו את זה מאיתנו. אז זהו, בעבר ככה באמת אומר גם הרמב״ם, בעבר היה צריך באמת למלות את קריסו של אדם בש"ס ובפוסקים וכולי, אבל נשמת התורה הזו הקבלה, היום אתה רואה איך שהיא מעוררת את הלבבות, וגם מי שכבר אמון על שמירה התורה ומצוות, מי שכבר אמון על באמת האורח החיים היהודי, הקבלה היא מחיה, נותנת חיות, משמעות, פנימיות, ולכן היא צריכה להיות זמינה לכל. ויותר מזה, זכינו שבדור שלנו תורת החסידות מתאימה את אותם קודים, את אותם עקרונות, את אותם אלגוריתמים של הקבלה, באופן חווייתי, פנימי, משמעותי, שמחיה, מיליונים ברחבי העולם. יכול להיות שבגלל זה אנחנו הדור האחרון, אנחנו כבר קרובים מאוד, אין לנו ברירה אלא מה שנקרא בהמון עם להפיץ את הקבלה. אדרבה, להתחבר לאותו דבר נפלא שקורה כרגע, כמו שאמרת, כבר הדור האחרון, אנחנו קטנים שיושבים על כתפיהם של ענקים וענקי הרוח של כל הדורות. היום יום ההילולה של הארי הקדוש, ראוי לציין שרשרת דורות הקבלה, מרבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, רבי שמעון בר יוחאי, איך הוא אמר, ענן בחביבות עתליה מילתא, הארי הקדוש שהדגיש את אהבת ישראל בסידור שלו במיוחד, שאנחנו רואים שמה כתוב בסידור, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, הבעל שם טוב שכל עניינו זה אהבה וקירוב וכולי, עד דורנו אנו ברוך השם, אנחנו הקטנים, נגמור את העבודה בעזרת השם. לכן אני אומר, המצב הוא מאתגר מאוד. המצב כרגע לא נשכח, הוא באמת מאוד מאוד מאתגר. תשמע, גם הארי הקדוש לימד את הצמצום, זה גם היה מצב מאתגר. אבל ממשיכים הלאה, הצמצום בשביל הגילוי. אבל אם אני צריך ללמוד קבלה, למה אני אקנה את הספרים, אני אלמד בתל אביב. זה נכון, אבל בצפת זה לא רק לימוד, בצפת זה חוויה, בצפת זה משמעות. זה לא סתם שבמאה ה-16 גדולי המקובלים, דור שני ושלישי לגירוש ספרד ופורטוגל, הגיעו לכאן, נמשכו כמו מגנט. הם בעצמם כותבים בכתביהם, אין מקום כמו צפת שהוא מסוגל להרגיש, להתחבר תודעתית, נשמתית, רוחנית, שכלית, אינטלקטואלית, באותה חוכמה נפלאה. נכון, אפשר ללמוד גם בתל אביב, בלוס אנג'לס, בטוקיו, בכל מקום בעולם, וכן לומדים. אבל כל לומדי הקבלה בעולם יודעים, צריך להגיע לצפת לפחות פעם אחת בחיים, ומי שעדיין לא יכול להגיע, רבותיי, היום אנחנו לומדים ומלמדים אונליין בכל השפות הקבלה האותנטית של צפת. יש אונליין, תחפשו אותנו, יש. זאת אומרת, כבר קבלה, ללמוד את זה בשורש, במקום שבו כולם למדו קבלה, במקומות הסודיים, במקומות העתיקים והקדושים, ואז מפה כשאתה לומד זה סיפור אחר לגמרי, אתה אומר. לגמרי, זה גם סיפור שאתה מרגיש שהקבלה היא ויברנטית, זה משהו חי. זה לא עכשיו באמת טקסטים עתיקים של בוא נבין עקרונות רוחניים של החיים. זה הרבה יותר מזה, זה מדבר עליך כמשהו חי, כמשהו עכשיו, שאתה מיישם אותו בחיי היומיום שלך, משהו ליבתי כזה, שלמד אותך איך, נכון, איך להתנהל נכון, עם האלגוריתם, נקרא לזה שוב ככה, באמת מילה מודרנית, אבל מאוד מאוד מאפיין את התקופה שלנו, האלוהי של המציאות. בעל הסולם אתם מלמדים? יש פה גם כתבים של בעל הסולם ושל תלמידיו, אבל לאו דווקא, אנחנו יותר מתעסקים במיינסטרימי של הקבלה הצפתית. שזו הארי הקדוש. הארי הקדוש, הרמ"ק, תלמידיהם וכולי. עד הדורות שלנו, וגם כמובן קודמיהם, מקובלי ימי הביניים וכו'. גשו גם של בעל סולם.
יפה. אז אתה אומר לבוא לכאן גם הישראלים, לא לחכות לתיירים, להגיע לכל תגשים. הישראלים באים. אני לא רואה אותם פה. נכון, איפה הם? צריכים יותר ישראלים בפירוש, כן. אולי הם צריכים יותר מכל לבוא לפה. זה מתחיל אצלנו, אחר כך זה רץ לכל העולם. עודד, אתה מאוד צודק, אני אגיד לך משהו. כשפתחתי את המרכז לפני כבר כמעט שני עשורים, ידעתי שהשליחות שלנו זה להביא את התיירות לצפת. גם שיהיה, אתה יודע, מנוע כלכלי, לפתח, גם כלכלית, גם רוחנית, בדיוק כמו שהיה במאה ה-16, כי גם במאה ה-16 צפת לא הייתה רק, אתה יודע, מקור של אוצר רוחני ואנרגיה רוחנית, גם הכלכלה פה הייתה מאוד מאוד מוצלחת ובאמת שגשגה. אבל היום אנחנו מאותגרים כאמור. אז לכן אני באמת החלטנו כאן כהחלטה אסטרטגית ומאוד מאוד חשובה וגם לאורך שנים, אנחנו נשקיע עכשיו גם בישראלים, לא פחות חשובים, באמת. לא רק את תיירות פנים שהיא מאוד זמינה, אלא גם הידע הזה. אני רואה יותר ויותר ישראלים מחפשים לימודים רוחניים. לא צריך להתבייש לומר את הביטוי הזה, צירוף המילים, לימודים רוחניים. היום, תראה לי מישהו שלא צריך את זה. כולם צריכים, ודווקא, כמו שאמרת, קודם מתחיל אצלנו, ישראלים, יהודים, כמובן, אחרי זה מפיצים את זה בכל העולם. פה זה משל, מה זה כיתה של לימוד? זה אחת הכיתות לימוד שלנו, יש לנו גם עוד שתי כיתות בקומה העליונה שלנו, זה גם מרכז שידורים. אנחנו נשדר כאן היום, אפשר לראות את ספר הזוהר, המהדורה הנפלאה שלו, שיצא באנגלית דווקא, זה עבודה של סטנפורד יוניברסיטי בקליפורניה. 20 שנה לקח לקבוצה של פרופסורים, אנשי רוח, רבנים, לתרגם את הזוהר לשפה האנגלית. מהדורה נפלאה, זורמת, זה לא פשוט לתרגם. אז פה השיעור עכשיו באנגלית, יהיה שיעור לכל יש העולם? היום יש שיעור לא רק באנגלית, גם בספרדית, אנחנו משדרים היום בערב. יש לנו גם, בוודאי. איך אתה יכול איתך אלינו? הנה. יש לנו גם את הזוהר בספרדית. היום אשתי, שהיא מורה רוחנית, דווקא היא תלמד היום, דווקא לימוד לנשים בספרדית. מותר לנשים כמובן, אין שום בעיה. ללמוד וללמד, נשים בוודאי, הן לא פטורות מהלימוד הזה, וגם ילדים וגם קטנים. כמו שאמרתי מקודם, כולם צריכים להוסיף לימודים רוחניים. וזה אולי יזרז פה את כל הסבל? זה גורם לסבל להיעלם. אנחנו מאמינים שהאתגרים האלה הם רק אומרים לנו להיות אנשים טובים יותר, רוחניים יותר, מוסריים יותר, מודעים יותר, וכמובן, ואהבת לרעך כמוך, כמו שאמרתי מקודם, מרבי עקיבא, דרך הארי הקדוש, עד ימינו אנו, זו המשימה. יש לך ילדים, נכון? יש לי פה בן שדווקא באמת רצה קצת לספר כמה דברים למצלמה. מנחם, אתה גם נתקלת ב... בכמה הוא? מנחם היום הוא בן 19. והוא לומד קבלה? מנחם, אתמול ישבתי עם מנחם ולמדתי איתו בספר התניה. היה לנו שיעור משותף אתמול בלילה. למדנו עקרונות. אתה לומד קבלה, מנחם? עדיין לא. האמת אני עוד לא כל כך מרגיש שם. חסידות. חסידות. ככה גדלתי. אני גיל 40 התחלתי ללמוד קבלה, וגם כן בקושי. אמרו לי, זה הכי מוקדם שאפשר. אתה בן 19, כבר קבלה, מושגים רוחניים, זה לא קצת מסוכן? זה הנושא, אני מה שהבנתי מאבא שזה לא מסוכן כל כך. זה משפיע עליך? זה עוזר לך בחיים? אני... שינה אותך? עוד לא התחלתי, לפי מה שאני אמרתי, אבל זה כן לגמרי יציבות נפשית. אני בעיקר לומד את ספר התניה, שזה של אדמו"ר הזקן, ועל זה, את זה בגדול אני לומד. בסוף תהיה חב"דניק, תיזהר. זאת המטרה. תשמע, אני מאחל לך כל הכבוד, אתה נראה לי מצוין. אני דרך אגב אין בעיה שכולם יהיו קבלה, אם זה ישפיע וילקד ויוציא ויציל את עם ישראל, אולי זאת דרך היחידה להוציא אותם מתוך כל הסיסורים. אתה מסכים איתי? לגמרי, מיליון אחוז. האחים שלך גם לומדים? משתדלים, כן. כן? כן. זה הסיפור עכשיו, קבלה, נכון? זה הסיפור, לגמרי. אולי צפת צריכה קבלה כדי שהתיירים יחזרו? לא, אולי בטוח, אבל כן, לגמרי, מעבר לתיירים. טוב, מנחם, תודה רבה לך ולאביך ולכולכם. זה צפת, זה מרכז הקבלה כאן, המקום המרגש והקדוש הזה. בואו לצפת. אם אתם רוצים קצת להתעלות, להגיע מתוך הגשמיות לרוחניות, כאן במקום בצפת אין דבר קדוש, מרגש ומיוחד מזה. אנחנו מחזירים את השידור לעוד כמה פרסמות. חזרו מיד מהר, כי יש לנו עוד הרבה הפתעות. אל תלכו לשום מקום. חזרתם לנו ערוץ 20 כאן בצפת, בגלריות הכי יפות שבעולם, לא מגזים, כאן בגלריה של אסיה, הייתי פה פעם לפני שנה, אני חוזר לפה היום, הגלריה המקסימה הזאת עם התמונות המרתקות והתכשיטים והדברים המופלאים, הכל כך מיוחדים האלה, ריקה לגמרי, אין כאן אף אחד בגלריה, היא פתוחה, אבל אין בא ואין יוצא ואין הולך ואין נכנס,
וזה עצוב, ואנחנו נעבור עכשיו אחרי החנות חוד להראות לכם את מצבה של מדרחוב כאן בצפת. מה שלוחה יקירי? ברוך השם, מה נשמע בלי? תספר קצת מה קורה. מה, אין תיירות, אבל תשמע, בסך הכל בסדר, צריך את זה, אז זה כל עולמי, זה לא רק בצפת. אבל הכל ריק, אתה, מה אתה עושה פה? אני יש לי שם בטבסה של המיצים בכניסה. קונים מיצים? אני כבר 4 חודשים סגור. אין מיצים? אין מיצים. אתה לא פותח? אני לא פותח. אז מה, פה אני הולך ולבד, אני לבד היום. הולך לבד איתי, ואני יכול לבוא אותך ולראות לך שאין אנשים. בואו, תלווה אותי. תלווה אותי, איך קוראים לך, אמרת שוב? אבי. אבי כאן נווה אותנו כאן בלראות מה, שנבין מה קורה בצפת. בסדר? אבי איתנו. הנה, יש את חברים, אבל הם לא, הם מקומיים, נכון? מקומיים, ודאי. כן, שלום לכם, כל הכבוד. בואו, יש פה עוד חבר. מה שלומך, יקירי? ברוך השם, בסדר. איך קוראים לך? יוסי. יוסי, לא יודע, לא קורה. לא קורה, כאילו, אתה מבין שכל שנה בתקופה הזאת מלא פה, תוסס פה, חי פה, אנשים חיים, אנשים זה. עכשיו זה כאילו לא, זה, אני מדבר. חזרנו כמו כאילו 50 שנה אחורה, לא, דווקא בשנים האחרונות היה פה התקדמות, הייתה פה עלייה, הייתה פה זה. אבל עכשיו, שומע את עצמי, אנחנו בהד, מה זה פה, זה, אתה יודע מה? זה של מוטי, קשמאחר. ופה, יש פה ציורים מיוחדים, אני רואה. זה אומנות של תמונות, הוא עושה, קודם כל זה כאילו, זה צילומים. אבא שלו היה צלם מאוד מוכר, בכל העולם. צלם מאוד מוכר. ריק. ריק, זה... אז למה אתם פותחים? למה פותחים? אני לא פותח. מה יש לך פה? יש לי פה חנות. כן. של מה? תכשיטים. כן. מוכר תכשיטים. ואין למה לפתוח, כאילו, בשביל מי אני אפתח? מה? אז למה הוא פותח? אנחנו עובדים פה רק... עם תיירות חול. אם יש שמיים סגורים, אז כביכול אין מה לעשות פה. אין למה לפתוח, אין למי. אני לא יודע, אני לא רואה פה את הרחוב הזה מתקדם לאנשהו, ודרך אגב, לא רק את הרחוב, אני לא רואה את המדינה הזאת בכלל מתקדמת לאנשהו, בלי שהשמיים יפתחו לה ושיהיה פה איזשהו שינוי. מהבחינה הזאת, שזה השינוי הראשון. כל צפת בתרדמת, או רק המדרחוב של הגלריה? קודם כל הגלריות זה הכי הרבה משפיע. הרחוב למעלה, עמיד רחוב, אני יודע שהם עובדים גם עם תיירות. הם גם עובדים עם קבוצות של תגלית וקבוצות של נוער שבאים, אתה יודע, קבוצה, בדרך כלל הם באים אלף, בוא נניח 1,000 כאלה ביום, זה עוד פרנסה לעסקים של אוכל. ושאין את האלף האלה, אז הרבה פחות עבודה. זה הרבה הרבה פחות עבודה. טוב, ובקיץ באמת. מגיעים בסביבות הכמויות האלה של בין 2,000, 1,000, לפעמים גם 3,000 תיירים שבאים לך ומסתובבים פה. וזה משפיע וזה מרים את העיר. מרים את העיר וזה יכול, אפשר לעשות הרבה יותר ממה שהיא, הרבה הרבה יותר מזה, עם נגישות נכונה ועם דברים נכונים, אבל תראה, הקורונה הזאת פה, לא יודע, היא נתנה פה מכה שאני... שמע, אנחנו אופטימיים, הקדוש ברוך הוא מציל את הכל בסוף. אמן, אמן, אמן. בואו נראה עוד דברים, בואו נלך עוד קצת לראות עוד איזה כמה קצת מקומות. הנה רגע, בואו תנו לעבור. שלום לך יקירי, מה שלומך? מה מוכר, לא רוצה להתראיין? אבל זה שלך כל זה, נכון? לא? אתה פה מקרה עברת, סתם ישבת, הסתכלת על השמיים. יפה מאוד. טוב, הנה מוטי, היינו אצלך מוטי, זה יפה. מוטי, יש פה דברים יפים, באמת יפים, כל הכבוד. הנה. מה יש לנו פה? מה שלומכם, אתם מציירים? אתה עושה לו פורטרט? מה? אתה עושה לו פורטרט? לא? למה, הוא קשה, אה? מה קורה? מה המצב? תדבר איתך לראות מה המצב, תן לי איזה מילה קטנה על המצב פה בצפת. תראה, ביום רגיל לא הייתי יכול לדבר איתך, כי הייתי עסוק עם אנשים. זה ימים קשים עוברים עלינו. הכל מהשם יתברך, אבל ימים קשים עוברים עלינו. זה לא מצב פשוט. אנחנו רגילים לעבוד. אנחנו באים בבוקר, לא יודעים למה אנחנו באים בעצם. מתפללים להשם את ברך שישנה את זה. מרדכי עובד מאוד קשה בשביל זה, מרדכי קשמאחר. אני אמרתי, מה בכלל אפשר לעזור? הרי למי אתה אומר? זה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה בעולם וזה מה שיש. אבל מרדכי אמר לי שזה לא ככה. הוא אמר לי שיש מקומות שמקבלים סיוע. לא שאנחנו מבקשים סיוע, מה שאנחנו רוצים זה כולם פה, אף אחד לא רוצה סיוע. כולם באמת באמת מה שרוצים זה לבוא ולעבוד. לא רוצים את הכסף, לא של הממשלה, לא של... אין עבודה. אז אין עבודה, אבל מה? אני יודע שזה מה שמרדכי אמר לי, שיש מקומות שמקבלים סיוע. מקבלים סיוע, הבנתי שדבריה קיבלו סיוע, אקו קיבלו סיוע, אנשים, מקומות שעובדים עם תיירות חוץ,
שהפגיעה היא פגיעה מאוד מאוד קשה, וגם אין צפי, לפחות שנה, לפחות שנה, אז המקומות האלה מקבלים סיוע. עוד פעם, לא רוצים את הסיוע הזה, אבל... למה אתה פותח את החנות אם אתה אין פה אף אחד? אוקיי, אז זו שאלה טובה. א', כל אנחנו מאמינים שאנחנו עושים השתדלות. אנחנו עושים השתדלות, בין אם ההשתדלות הזה, לפעמים ההשתדלות הזה לא נראית הגיונית, אבל אני פותח. אבל אתה מוציא כסף בזה שאתה פותח. אז אני הגעתי להסדר, ויש לי גם חוזה. אנחנו מוציאים כסף, אבל זה מה יש. מה אתה רוצה שנעשה? נשב בבית? אתה בא לפה מצייר ציורים ולא מוכר. נכון. אתה לקנות? יכול להיות שאני אביא פה את אשתי, והיא תהיה הראשונה שתביא את הברקה. בעזרת השם יתברך. איך קוראים לך? גונן. גונן, אני מאחל לך שעוד כמה ימים, כמה שעות, יבואו לפה תיירים, אני לא יכול לעמוד פה מרוב אנשים שיקנו פה תמונות, למחביר. אמן, אמן. וכן למור. וכן לך, תודה רבה לך. תודה. ואנחנו רוצים עוד קצת, כן, ללכת עוד טיפה קדימה, לראות עוד איזה אולי איזה משהו אחרון, קטן אחרון, שנסתכל פה, אם נצליח עוד לתפוס עוד איזה אדם אחרון, אני הולך אחד אחד, אבל הכל נראה ונראה אותו דבר. שלום, הנה חני, הנה באתי אלייך. דיברתי, זאת הגדלה של חני, דיברנו קודם עם חני, והנה הגדלה של חני. חני, עכשיו שאנחנו רואים את הדברים בפועל, אנחנו מבינים על מה דיברת ועל מה מדברת. בואו תראו כאן, הכל כאן חדש. זה ממש, אמרנו בקורונה, באנו לסדר לגמור את השיפוץ כאן. זה לגמרי חדש, לקחנו הלוואות, ואתה לא מבין מה שקרה כאן. באמת יפה אבל. בואו תראה. בואו נראה עוד טיפה בחוצה. וואי. מדהים, חבל על הזמן. תסתכלו כמה זה יפה. כמה זה יפה. רמה של גלריה, מושקעת ביותר. יש פה ציירים בינלאומיים, יש כאן פסלי ברונזה מאומנים בינלאומיים. לצערי עליו, הכל כאן קפוא וקפא. בואי נדבר מכאן, שנראה להם גם אנשים את התמונות היפות, ואת הפסלים היפים, ואת הדברים האלה שהכנת. בבקשה, כל זה קרה למען התיירים שיבואו ויקנו ויטיילו ויראו את המקום. למען התיירים שהיו אמורים להגיע השנה ולא הגיעו, לצערנו הרב. תשמעי, זה הגלריה המקסימה, התמונות, האומנות כאן היא מושלמת, באמת מושלמת, הן הפסלים והן התמונות. עצוב מאוד מה שקורה פה, פשוט עצוב מאוד. בדרך כלל בתקופה הזאת הכל סוער וסוען ושמח וכניב. אין אף אדם אחד. כלום, אפס אפסים. תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן בצפת המראות. אומרים הכל, החנויות הסגורות, המקומות הריקים, הגלריות שאין בהם אף אדם, זועקים את זעקת תושבי צפת, וכולם כאן רוצים אתכם כאן בצפת. דעו לכם שמסטיבל הלדינו והקלזמרים כן מתקיימים בצפת, כמובן עם כל ההגבלות ולפי החוקים החדשים, לפי חוקי הקורונה, אבל יהיה כאן דרך הטכנולוגיה ודרך המקומות הנכונים, אתם תוכלו ליהנות גם מהדברים הידועים של צפת, אם זה הקלזמרים, אם זה הלדינו, זה לא מתבטל, אבל אנא בואו מלאו את הגלריות, בואו מלאו את החנויות, בואו בקרו בצפת, לפחות אתם אם לא התיירים שאינם, כדי להפיח רוח חיים חדשה בצפת. אנחנו כאן היינו עם תושבי צפת, הראינו לכם את התמונות, מקווה שהדברים ישתנו בקרוב, והממשלה תסייע ותעזור לכל העיר צפת. זועקים את זעקתם יחד כאן איתכם. תודה רבה לכם שהייתם איתנו.